And he makes this shot. Good to see that from Young. And bigger Cooperberg takes it away from Dorsey and tries to post him up now. And another block there by Denny Avdija with the coin, or of course Dorsey. As Zana sees the tree in yellow there. And here's Yamadar, a great three. And open Madar misses the shot. Go for it. And that's Yamadar. We know his Madar versus Cohen. Schuchman gets the ball back up. Madar for three, misses. And here's Avdija looking for. You can see his size, his ability to run the floor. There's a reason why NBA people love him so much. And here he defends Madar. Just unbelievable, the mental mistakes that Maccabi veteran players like Jay Cohen, like, who's a true Maccabi player. They have this. Here's Madar versus Avdija. Tough shot. Can't make it. And Maccabi asks his players to give everything they have. Here's Ginat on Avdija. Finds Madar. He loves those mid-range shots, but not this one. Henry, some of the area there for him, the paint area, spacing-wise. So that helped him. Here's Madar. Usually makes those face right after. A big bucket there. 11-point Maccabi lead. Here's Madar for three. Doesn't make it. Was that? Madar now finds Jordan Davis, who airballs this three. Madar is going to take the shot, and he can't make it. את הכדור פנימה להוציא אותו החוצה לווילבקין, אבל הנה החטיפה, מדר עד הסוף, גומר את זה. ווילבקין נצמד אליו. חדירה יפה, לרשום על הקו, תראה את ווילבקין ואותו לא אנטס. ישר, לא, ישר בשלשה פנויה, זה בדיוק מה שהיה עם דורסי. מדר, לא יאומן. לא יאומן. צבע אדיר לך. אמר כדור. ימדר. לוקח שלשה. והמחתי אותה. קופרברג שם את... כהן לכהן. לכהנים. אוי! וואו, אם עלו... גינת, חזרה אליו. מדר. חמש, לזרוק על ווילבקין. מחתי. ארבע נקודות מוטלו האנטר, גם האחרים עדיין, כוח העזר שלו, דני אבדיה, כבר דיברנו קודם עם אפס נקודות הערב. אפס לא מוסר, לא מוסר, סליחה, לא היה עוד מה לשפר לזה. מדר מנסה שלשה, לא נכנסת, מאבקים שבעה כדורים חוזרים וחמש נקודות, והוא בחוץ. בוא נראה מה זה יעשה למכבי תל אביב, אם דיברת על גור בתחילת המשחק, על חשיבותו של... דורס אותו, קופמן. הנרי, ימדר לשלוש, דורסי כדור חוזר. חנטר, משאיר את הכדור הזה, דור בורדיון. שופמן מצליח להשתלט על הכדור, לימדר, שמחתי. לא ברור לי, אני אגיד לך את האמת, לא ברור, הוא מכוון. כל תל אביב עם עוד איזה שיפור. מדר, עד הסוף. מדייק, שם את השתיים האלה טוב. סין לעולם טוב יותר. דייביס להתקפה. לים הדר. הכדור שלו נכנס. טוב, עשו במשחק הקודם, וכנראה גם עושים במשחק הזה, אבל אני חושב שגם בתל אביב. וואו, היי, זה בית ספר. בית ספר לכדורסל, הוא מכריע. זנה, ים הדר. ימדר לוקח את
זה פנימה, והנה הנקודות הראשונות לערב הזה. יותר דומיננטית. כדור טוב הולך לזן, נחצים את האיש הפנוי, מדר מקבל אותו עכשיו, ומחטיא עוד כדור חוזר של הפועל תל אביב. שוויון 16. דקה 50. זנה. מדר, מדויק. ניסה להוציא עבירה לשלוש, זה מה שיצא לו, ארבע שניות, שלוש שניות, ים מדר, חצי מגרש, כמעט! 20 הפועל, מדר. מרגיש שזוסמן לא לידו. לוקח את זה על קלויארו, וקולע נקפיד אותו. מתייצב בצבע, גם הנרי ממתין. מדר עובר את אותלו אנטר, ומחתי. רני אבדיה לכדור חוזר, משאיר את הכדור הזה לדייביס. סנדי כהן עליו. זנה. מדר שלשה. זנה כדור חוזר. 9 שניות אחרונות, 8, ירו ים מדר. 5 שניות, 4 שניות, 56, 47. מדר לוקח את זה ומחתי. הכדור הזה נעדף, זהו. לא מאמינה שזה קורה לה. יתרון ראשון במשחק. ים מדר עכשיו. והרבה קור רוח מצליח להשוות את התוצאות בסדרת הטוב משלושה משחקים. שוחמן מדר, איזה פעולות, שתי פעולות מדהימות של ים מדר. הנרי מחזיר לים, 10 שניות על השעון, הוא מנסה את השלשה הזו בפנים, סידר על ים מדר שם, זנה בא לחסום לו חצי מרחק, ים מדר, הכדור הזה בחוץ, הולדר על הריבאון. לקשת מאז חידוש לליגה, רק 23% מעבר לקשת. ים מדר בינתיים בחצי מרחק. נגד נס ציונה וקרם אשור ינסה את השלושה הזאת, ארוך מדי, שוחמן על הריבאון. ים מדר שם צפוף, חצי מרחק בחוץ. אבו ינסה לרוץ. ים מדר, בואו נראה מה הוא מצליח לעשות. שש. חמש, יא מדר, יופי של סיומת ביד ימין, אבל הוא הרס. הוא לא התכוון, אבל אנחנו יודעים שהוא לא התכוון. סק הנרי חותך עכשיו את ההתגנה של אשדוד. פלוטר הזה של בר, של יא מדר לא יוצא טוב. יא מדר מול פסטול, חמש שניות. הצליח בסוף לסחוט את העבירה הזאת. אנד וואן אומר. יא מדר עכשיו. צ'וברוביץ' עליו, מה ים יעשה? סטפ בק. בפנים. עכשיו חמש שניות. מה תומר גינת יעשה? נכנס. שיר את זה איכשהו לרז אטם. ים מדר על הבאזר! בפנים! קופרגבר בא לחסום לים. שבע שניות. מה ים מדר עושה? חודר מצד שמאל. יופי של סיומת. מעל הלון. עולה שוב. ים מדר. הולדר עליו, ים ינסה לקחת את זה. כמה קלאסה יש בשחקן הזה. כמה קלאסה. הוא בא לחסום לו, מקבל. מוציא עכשיו לרז אדם, שמוציא חזרה לים מדר. חצי מרחק. בחוץ. אבו. הולך על אבו, צד שני רז אדם. ים מדר לשלוש. צ'וברוביץ' בא לעזור. בסוף הוא מצליח למצוא את זנה. מוצא את ים מדר לשלוש, הכדור הזה בחוץ. ריבאונד של עמית אבס, ריבאונד של קארם אשור. משור על הריבאונד, משאיר את הפועל תל אביב בחיים בהתקפה הזאת. עכשיו ים מדר, חצי מרחק. ים מדר! הוא הגינת לזנה. מאבד מומנטום, צ'וברוביץ' עליו. זנה איכשהו מוצא את קארם אשור, שמוצא את ים מדר. שתי נקודות, יותר מזל משכל בהתקפה. ים מדר חודר על אבו, יד שמאל, הכדור הזה בחוץ, סטול עם הריבאונד. הנרי למדר, מדר חצי מרחק קולע. ים מדר, אנחנו מדברים. מדר פוברג עם החסימה, מדר מאותו טווח, אותה תוצאה, עוד שתיים לים מדר. ניב נשגב, נתקע שם בשוחמן, זה לא פשוט, ומדר מהצד השני, קולע עוד שתיים. אלה אף פעם לא חדשות טובות, זה הולך למדר. חמש שניות לזרוק, ארבע שניות, שלוש שניות,
נשגב עליו, מדר מוציא זריקה וקולה. הבדל אלמנטים של אחד על אחד עושות עבודה טובה, יש משחקים שזה מתנקז גם לזה. מדר, נשגב עכשיו עם עבודה הגנתית טובה, אבל מדר בכל זאת עושה נקודות. כאביב, יש מצב עכשיו מבחינתה למחוק את כל המחצית הרעה שעברה. ויהיה מדר לוקח את זה על עצמו, וקולה! זה מנה, עדיין של הפועל תל אביב עם 6 שניות, מדר, 4 שניות, 3 שניות, מבין שזה עליו, יהיה מדר, מבין שזה עליו, ומחתים. של הפועל תל אביב. מדר, עם הסיבוב, עם הזריקה, אין לו, זריקה אחרונה, אין צו. גינת לשלוש, מחתים. כל שוב מתגובל שם הרגליים, ראייה מדר מנצל את זה, לא. זה חוזר לשוחמן. עכשיו אתה עושה פאול. אז הוא לא עושה פאול, וזנה מקבל את הכדור, ומדר מקבל שוב. מדר לוקח זריקה, קולע אותה, זה ניב נשגב, ויהיה מדר. בעל מידע, ואיוון על מידע... ומי רשם לו את העיבוד הזה? אני חושב שלעל מידע, שמדר עושה שתיים, ואם רשם... הנרי. משאיר את זה למדר. מדר מחתי. ריבאונד סגב. זה למדר שבורח שם, אבל שוב קרטר. משדר כאן מסר לסחר. גם שם עם קרוליין. פעם ראשון, פעם שני. מדר פנוי לשלשה. מחתי אותה. זה קצת להיות של הפועל. העזרה הזאת על דייביס לא מקבל, הגיע לאדם עם קארטר. 37-28, דייביס לשוחמן, ימדר אולי ישבור את הבצורת, 1-16-3. כל שוחמן כמעט חוטף לו, בסופו של דבר דייביס בא לעזור וזה מגיע למדר, והנה הנקודה, לא, כן. קרוליין, קצר. דייביס מהצד השני משאיר את זה נהדר למדר. ריבון של זנה. אבל ברמה הגנתית כל שחקני הפועל תל אביב מקבלים כאן שטיפה מהמנם. אומר זה הבית שלנו, אנחנו לא יכולים להרשות את זה. עוד החטאה לשלוש של הפועל תל אביב. חטיפת כדור של שוחמן. ליאו קופרברג למדר. למדר עם הנקודה. שוחמן. קרטר. מדר, מדר עובר שם בקלות את סקוט, אבל מחתי, קובוברג עם ריבאונד מהנרי, בן צבי עליו. מדר, עובר את מנקו, שמשל יא מדר, בהתקפה יא מדר, 7 שניות, סקוט עליו, 5 שניות, מצליח לעבור, 4 שניות, סל לא יוצא מזה, אבל הכדור של הפועל, רק 5 לאלת. אם הפועל תל אביב תעשה כאן סל, זה אפילו לא מעט לחץ על השחקנים של אלפסי. זה לא נכנס. שוחמן. זמן עוזל, 5 שניות, מדר עם הסיבוב ועם הנקודות, בשעה טובה נקודות. תל אביב, משחק פתוח לחלוטין. הנרי. ליה מדר, יה מדר הולך על זה. מחתי, כדור אלת. שוב על אפשו. זנה חופר המרכז, מוציא את זה ליה מדר, מחוץ לקשת, שלו חזק מדי. טרנט ואפשו על הריבאונד. אין אי לואו. פריסקר מקבל את המשימה לשמור על ג'ורדן דייביס. עכשיו יה מדר, לשלשה, לא טוב. אפשו מוריד מדר. עושה את זה לגינת. שוב מדר. לקח את הזריקה מחצי מרחק. יה מדר. גם הוא. נמסה לסדר איש מדר. 7 שניות על שם הזריקות. מדר מול יונתן מור. נדיר את זה בין המדיניים, זה קשה ביד אחת. נתנו לו לאורך כל המחצית הראשונה כמעט. ש9 שניות בין השעונים. מדר לא מחכה, הכדור שלו קצר, משאור שם, אף אחד לא סוגר אותו. חדש, קוקה קולה זירו בטעם מנגו. שעכשיו עכשיו של מדר, ככה חזקה מדי, ריבון של זנה. יאי, יופי, לסל, רביב לימונד. טוב מאוד, זה מה שהפועל צריכה לעשות. שני מובן, וואו, זה מגד שלו.
הנה הריצה קדימה עכשיו למתפרצת של הפועל תל אביב עם הנרי. זרקה מצוינת של ים הדר, הוא לא צריך לחשוב. עוד מחצים לך, בלי פחד, אוי וואו וואו. הנה המתפרצת, יש גם עבירה וגם נקודות, פועל תל אביב. מדויה, איזו התפוצצות. נס ציונה, הדקות האלה, אם היא תנסה... תרד לאיזה פיגור סביר. תחת 20. מדר מחטיא, כדור חוזר. מדר. שם שם גבר 35 לסיום, דייביס הכדור טובה לימדר, גם זה נכנס מינוס 26 פלוס מינוס פלוס מינוס שלא מינוס 26 הכדור החוזר אצל גינת ימדר עכשיו אחד מול שלושה רוצה את זה בכוח וטועה. רוינסמה על הכדור החוזר. גינת עם יתרון גובה וגודל על וייס, מעדיף את הקרוס להנרי. שלוש שניות לזרוק, מדר צריך לאלתר. שתי שניות, מקפיץ יפה את האיש שלו, אבל הזריקה שלו לא מדויקת, ריבאונד. גינת, שתי שניות לזרוק, לא יודע אם הוא מותקן בעניין הזה. כן לוקח את אייזנהארט לתוך הצבע, אייזנהארט אבל עומד שם יפה. צריכה לבוא זריקה מהירה והיא באה, וגם נכנסת. אז הנה שלושה ראשונה גם להפועל תל אביב. פנוי לשלוש, פרוץ. זריקה טובה, אבל מי יורד להגנה? אף אחד, כי ים מדר עושה הכל יפה. וגם עד שהוא מחטיא, צים יש. סוף שעון, יד אחת, מקפיץ שם את כל הזנות של העולם. 1.78 מטר ועושה נקודות. בצד השני, הפועל תל אביב ממשיכה להשליך ולאבד את הראש. אז הנה הנרי בפינה. כדור הולך לאדם. מעדיף את מדר, חופשי מהשלוש. מדויק, והפועל תל אביב קולעת בכהן סבן. עובד נהדר עד הפיניש, ובצד השני ים מדר עם 5 נקודות לבד בחצי דקה. בא. 4 זה מספר הדקות לסיום הרבע השלישי, דייביס למדר, לא טוב, ריבאונד, פורסטינגר. מדר, כהן סבן כמעט חוטף לו, אבל כמעט זה לא מספיק. מדר עובר אותו עכשיו, מגיע לטבעת, מדר מחטיא עליה, בזיס על הריבאונד גבוה מעל כולם, שחרד וייס עכשיו. ים מדר על הריבאונד, יש לו את סק בצד ימין. סק הנרי, אבל הוא מעדיף את גינת. קבל חזרה, מדר לשלוש. לא מדויק. מדר מחזיר להנרי. סוף שעון עכשיו. יש לזרוק. הולך שמאלה כמו שהוא אוהב. מדר, סדר את הרגליים. מדהים. ים מדר. גם לנתנאל ארצי. שתי נקודות בלבד לארצי, 1 מ-7 מהשדה, מדר, גם הוא ביום לא טוב, גם הוא ממשיך להכתיב. יש שליש מההתקפה הזאת. מקפיץ את כל ההתקפה הזאת. סיידסטפ, יורדת 3! לא טוב, ריבאונד אדום. יפתח זיו מרים את הראש, לא יכול... 3 דקות ורבע לסיום הערכה השנייה, היה מדר עכשיו, מקבל את החסימה הזאת מזנה, זורק, אבל נחסם לפני כן. אף אחד לא שם לב לדייביס, שגם הוא נחסם! את הספורים שפזורים להם ביצים. בסך הכל 40 אנשים מכל קבוצה. היה מדר עם ניסיון ראשון, מחטיא, אמינטון שנכנס. יש לו כבר 7 נקודות, אגב השם האמיתי זה קנט, אבל אנחנו נשאר עם הכינוי הנהדר הזה. היה מדר מחטיא שעון, 28-18 להפועל תל אביב. היה מדר לא ירד עדיין לספסל במהלך הרבע הזה, ותראו איזה סל נהדר, איך הוא מתפתל פנימה לתוך. כבר כמעט 3 דקות מנקלו הנקודה. מדר, זריקה קשה על וורקמן ביד הלא נכונה ומילי וורקמן חוסר ג'ריי, ג'ריאן וג'רמי שיחקו בקולג'ים אחרים, בסיריקיוז, ג'רמי גרנט אבל ג'ריי נשאר נאמן לעבודת רגליים של ארדן מדר ים מדר יכל לעבור את יונתן מור וללכת זאנה מגיע לחסום, 6 שניות לזרוק ים מדר מקבל בחילוף את גרנט, הוא צריך לנצל את זה לאיזה סטפק לשלוש, זה בדיוק מה שהוא עושה, אבל תל אביב תנצח את המשחק הזה בוודאות,
מדר לשלוש, קצר מדי, הרגיש את זה ברגע שהכדור יצא מקצות האצבעות, לקצת את הדמיון של אוהדי הפועל תל אביב. ובכלל, של הכדורסל שלנו, ים מדר, up and under, and one. כועסים עליי שאני מדבר קצת... לא, שאני חושב שיש לו אפילו עוד אחת. אבל אין ספק שהוא נטבח. הנרי. שוב סוף שעון. ים מדר. עם החדירה, עם ההטעיה, עם הטירדרופ, מה שנקרא, ועם הנקודות. ריבאונד. תל אביבי, שלושה מול שניים, שורמן צד אחד, מדר צד שני, מדר מניח, מסירה נהדרת של, של הג'וניור. עושה את ההטעיה, שש שניות לזרוק. המילטון, מדר חייב לזרוק. עושה זאת בזמן. בחוץ. ריבאונד של סקור גבוה. ועם לנזל סמית שמוצא את מדר פנוי לשלשה. מצוין, ים מדר, לא מעשה לזרוק. לא יכול להיכנס בין שניים, ים מדר, חמש לזרוק, ארבע לזרוק, ים מדר, שלוש זריקות, שלוש שניות, שנייה אחרונה, ים מדר, בחוץ. הגיעה אחרונה, זאת כבר קשה, אמרנו שהוא פנוי זה בנקר, עם שחקן בפנים זה ממש לא. בצד השני, מדר, בחוץ, ריבאונד, לנזל נכנס וחוטף את הסתירה במרכאות, ועכשיו ים מדר לאחד על אחד מול גפני, ים מדר עולה גבוה, לא מצליח להניח, כל שום מנקה את זה קטנה. נכנס לתוך היער, כתוב לא טוב, לנדל סמית קורא את זה, והנה מתפרצת בצד השני, זה שלושה מול אחד, הכדור הולך למדר! והנה הפועל תל אביב, עולה לתשע הפרד. מדר. מדר, ייקח שלושה, ויחתי. שתי החטאות לא צריכות מחוץ לקשת. יש פה עניינים משפטיים עוד בין הקבוצות ובין השחקן שמתנהלים. בינתיים מדר לוקח את לימונד, אבל נתקל בוויטי מתחת הסל. מדר, הולך שמאלה, מדר פעם נוספת עם הקרש בחוץ, לוקח את הרימון של עצמו. הכדור. פה את היב מגיע לסוף השעון, מדר ייקח את זה מול פישר. ריקה שלו הולכת החוצה, ריבון התקפה, וויליאמס. עדיין מדר, עוד כדור שבורח החוצה. המילטון. למדר, מסתובב עם הזריקה והקשת הקבועה, הנקודות ראשונות של ים מדר. פועל תל אביב רוצה לשבור את הבצורת שלה. מדר לוקח את קוק לסל, מדר מעל וויטי, זה הולך החוצה, אין עבירה על קופר ברגן. ים מדר, גוט עם הלחץ, מדר עובר אותו, מדר בשמאל, מנסה, לא מצליח. הנה וויליאמס חוזר וחוזר לאפל. תקוע, הכל תקוע בהפועל תל אביב. ים מדר ינסה לשחרר את הפקק. השלשה שלו הולכת לשום מקום. דן אלבר וים מדר היו כאן יחד בהיכל הזה בנבחרת העתודה בקיץ האחרון. עכשיו מדר רוצה להחזיר לחבר שלו. לא מצליח. סמית. לים מדר. מפיל את פישר מהרגליים, אבל השלשה שלו הולכת החוצה. לחץ עכשיו, לחץ טוב על פישר, שוחמן חוטף, מוציא את זה למדר, פסק זמן של נדב זילברשטיין, ים מדר שם שתי נקודות. ובשוויון עם וויטי, תומר גינד יושב ליד ליבוביץ' וטוקוטו פוגיע בו, ים מדר עם שלושה שלו נכנסת, ו-93-85, הנרי נותן את זה לגינד, עוד מסירה למדר, לשלושה שנכנסת סוף סוף מבחינתו של ים מדר. לא מהאם על הסל, המילטון לוקח, מדר מסתנן שם, מחטיא את זה, וויליאמס מפספס, הייתה... צריכים לעזור בהגנה, כולם צריכים להגיע לריבאונד, רגע אף אחד לא לוחץ. תודה, משחק ההתקפה המסודר אלי של הפועל תל אביב, תלוי עכשיו הרבה מאוד בפלצ'וב. 33-26, מדר עם עבודה יפה מאוד, לוקח על עצמו יותר ויותר. מדר, וואו, איזה טווח עכשיו. מאוד מעניין לראות את הפועל תל אביב עכשיו עם שני מובילי כדור מוכשרים. סלומי ארוש ניסה עכשיו לעבור מעל החסימה, אבל... טוב,
נגמר לו המגרש, מסירה מסוכנת, זה מגיע לים מדר. שלב האלתורים, מדר לוקח. קליין שם את היד, אבל קליין טוב ישר לטבעת. הרוש בלחץ השעון, מדר יש לו עוד שנייה, איבד שיווי משקל, משגר. וזה מרגינה. מדר. חצי מרחק, ים מדר, איזה יופי של סל. ליונס, צעד לאחור, מרק ליונס לוקח את זה, לא מדייק, מדר לריבאונד, יש לו, מחזיר את היתרון ליים, היתרון של חולון, מדר, רוצה בעצמו, מדר לוקח את זה, לא טוב, הרוש לכדור, יש על המגרש את המילטון ואת ים מדר, בואו נראה מי לוקח את זה על עצמו, מדר, עד הטבעת, שתיים יש לו, 15 שתיים, Yamadar is also playing with a hobbled ankle there. There is Zach Henry with an open three and he makes it and Apoiler right back in it. And he even nailed a three-pointer in the last game. Here's Madar. Here's Mashul right, wide open for the three and he nails another one. Doesn't need the help this time. And makes the mistake. They're trying to lob it in. And here's a basket and a... There's not many people who can help today. And now he loses the ball again, trying to bring it up. And Zana ties the ball game out in front of him. The pick by Ginat, the switch. Madar takes the three, no. Finds Ginat, who goes backdoor as Avdia. ועדיין פותחים טוב, הנה ים מדר לתומר גינת, אנטואן, עבירה של דני אבדיה לזוסמן, דפק לו שם גג, בלתי נשכח סוג של חטיפה ניסה למסור ועכשיו הנטר דווקא לב והנה המתפרקת של האדומים, גינת גומר את זה, יופי של כדורסל אחר שלחת וקצת, בתוך הרבע השני זנה שם תופס אוויר, אבל סוחט עבירה. זנה. למדר. זנה, תקופה מאוד שלו, יפה. נקודות שיש עוד שבע דקות. דורסי, לא בעניינים בכלל. הנה דייביס בצד השני. שוכמן, מדר, שולח מהר מהר את סקנרי. הנה המתפרצת, מדר קטנה לזנה, פועל תל אביב פותחת חד וטוב. אסיסט וסל ושתי... בסוף הכדור הגיע לווילבקי, אבל זה התעכב והגיע אליו מאוחר, ולכן הוא זרק את זה כאן. גם מדר מפריד שם את זנה בניסיון הכניסה. עבירת... חצי מרחק, אחוזים מאוד גבוהים. גם מדר קדימה עכשיו להתקפה. הנה הסיומת. ככה שהוא מצל לסיים התקפה. 17, ווילבקין עכשיו להתקפה. איך אתה פלט? מדר מצל לטוב, שלושה מול שניים במתפרצת. גינת. גם לים מדר יש ידיים ארוכות והוא יודע לחטוף. ים מדר, אנחנו חמש דקות בתוך הרבע הראשון. סקנדרי שוב חופשי מדי. ושוב צולף מדי. מדר יפה מאוד לקופר בר יופי של אסיסט אומר עליו מחליק שם פה הנרי יסיים את זה בשתי נקודות דומיניק ווטר מדר פעם מוותר על הזריקה מכניס נהדר לקופר בר וגם דניאל קופר בר עם נקודות ראשון מצנן מעט את ההתלהבות של הפועל תל אביב בגינת נכנס שם ועושה עבודה נהדרת שמע, זו דרגת קושי נהדרת ונקייה עושה עליו ים מדר ועובר שם ים מדר, משאיר את זה לקארם אשור שמשאיר את זה גם הוא פועל תל אביב מתקרבת לנער חייבת עזרה מסק הנרי שלא הגיע עדיין הנה סק הנרי, הנה סק הנרי הגיע! הגיע סק הנרי! ועם העבירה, אולי
לזנה. אוי, מאוד. נפסל על קרוליין. אבל עדיין פתוח כאן. רק חשוב מאוד לשתי הקבוצות. הנה כבר דייביס, עם נקודות לשם. ואז ג'ורדן דייביס בא לנצח. לראות איך הוא מתפתח כשחקן. הנה הוא מציג את זה. גינת עם שלושה שנייה, גינת עם שלושה שנייה. בקטע הזה הוא לפחות הוא צודק, הוא מקבל ריבאונד. גם תומר גינת עם ריבאונדים. חברה על גינת, שלח אותו לקו העונשין. תסביר לי רק למה הפועל ממשיכה להעיף שלשות. תשמע, תשמע, שחקן כמו... קובי כנס נימה לנסות להוציא עבירות לפחות, משהו. דורסי, זהו, מהפך. סיום המשחק. בן משה מוציא לסטול. סטול עכשיו. יכול לזרוק, משחרר, סטול לשלוש, הולדר... לא ישפיע על עבירה, כי לא ישחק כאן. יהיה נכס של קרשייתה. המידה מזה של פוטרס לבד לגמרי, וזה לא נכנס. עד ש... שוב מנקו, וקולע! רפי מנקו. בריסקר, עדיין לא זרק במשחק הזה, אולי עכשיו בריסקר על יד אחת, פלוטר, אוף בלנס, גלגל. גם לווטרס. כל שוק, מטר מחוץ לקשת, אבל הוא פנוי. וככה זה מסתיים. שוחמן, מנסה להוציא את הכדור מהידיים של פישר, זה מגיע לקוק בפינה. קוק, יש עבירת תוקף. וואי. ווינבקין מרים זריקה ומחטיא אותה בכוח, וויליאמס היה פנוי, מי שצריך לשחק את הפיק אנד רול בהתקפות האלה זה או ליונס או ים אדר פטרוסלי פנוי אדם אריאל רוצה עוד אחת גיא גודוס אומר לשחקנים, אתם יודעים מה הבעיה, מה ההבדל בינינו לבין הפועל תל אביב? הוא אומר, אנחנו בשביל לקלוע סל, אנחנו מדממים 2.40 למחצית, גרשון לשלוש. זה הטיקט של גרשון, אבל אנחנו... זה נוהגים לראות אותו מסמן בנבחרת העתודה. בלט, יורה, תמיר, בלט. הוא אומר, הם בופים עלינו את המשחק שלהם, אנחנו לא בקצב, הלחץ שלהם קצת מוציא אותנו, הפעולות שלנו קשות מדי, בואו נשחק קצת יותר פשוט. פשוט אתה לא יכול לתת לגרין לעשות מה שהוא עושה פה על המגרש. בוא ואתן לך נתון, ארז אדלשטיין. ארצי עכשיו לגלבוע גליל. קרפלס. וואו, וואו. התשועות שלו, אלעד מחפש את נקודות עם לנזל, סמין, ג'וניור יוצא לו שטוח. ברוך. Tough three pointer there from Danny. I said that the other ones were good, not this one. And Hunt. קבי תנסה למזר מזקים אחרי המחצית הזו. לוקח את השלשה ומחתי פורטרה בשתי זריקים מה שאומר שאם הפועל הייתה קולעת גם משלוש הפער היה פה דו ספרתי ארבע, שלוש לג'יי כהן, שנייה אחרונה בחוץ הקונחייה, הפועל באר שבע מחוץ לפלייאוף זה אומר שהפועל תל אביב שלושה תוצאות פיק אנד רול, סמית בינתיים ננסה לקחת את זה לבד סמית, קפיצה, צידה, חוץ רנט על ריבו יש לו האמת פולטרי בשתי עבירות לתת תומסון נדחף עכשיו, אבל כן עושה את השתיים
יחדים צריכים נקודות. מי מייצר כאלה? אולי תומאסון. חנוכי בא לחסימה הגבוהה, תומאסון חצי מרחק! רק רשת! אחת נקודות, ארבעה ריבאונים וארבעה אסיסטים וחצי בליגה הטורקית. והנה הוא לוקח את הניסיון הראשון שלו בליגה שלנו. הנה, היא עוד לא שם. סמית מול מדר, זורק מקו העונשין, טווח קשה. אצל שולמן מול מדר, 10 שניות אחרונות, עכשיו רק 8. שוחמן. עבירת תוקף. עצמו לי קיבל מקאי יבשה, הוא יתושש ויחזור למשחק. או, אלו חדשות טובות, תודה מרב, בינתיים ווטר! שוב לימונד. עם החדירה עד הסל, בקלות. פוסטר. מגנת הכי טובה, אפשר לחדור עליהם, אפשר ליצור מצבי קליעה יותר טובים. חריס. אין עבירה. לכתיפה. אוחיון. פעולה טובה, נקודות אין. מהלך האור, אתה יכול לראות אותו שם, מתעסק עם זה. הריס. איזו שהות באוויר, נקודות לא יוצאות. היא משפשף עיניי. בראון. בראון עם ים הדר, משימה הגנתית קשה מאוד. אתה רואה אבל שהמאמן היווני דורש לחץ על כל המגרש. בראון. מהירים, זריקה קשה, ג'קובן בראון. זה כפול תלוי עושה לירושלים בתוך הצבע. בלט. מרים. מדייק. ואיפה השלשות של גלבוע גליל? יש לה אחת כזו כל המשחק. סוסה לחצי מרחק, לא מדויק. ריבאון. מונרו. המילטון, לשלוש, קצר, ריבאונד. פיוטו. וויליאמס מדייק פעמיים, לימונד בצד השני, מוריד את זה לוויליאמס! שנפרק את הטבעה, אין סר. לימונד, ימדר כועס על עצמו, רצה את הכדור אצלו בידיים, הולכים לוויליאמס שוב. קוין מנופף בידיים, רוצה, אבל דורסי מחכה. דורסי רוצה לבד, תופר את השלשה הזו, וואו. אם שחקן נמוך ממנו עם דורסי מתחת לסל, לא נתן לו אפילו אפשרות להתקדם. עכשיו על ים הדר, אין חיפוי, אין עזרה להם. מה מהשחקן? יש שחקנים שרוצים להרגיש שמאמינים בהם וסומכים עליהם, זה גם חלק מהעניין. תראו את בן צבי! להכריח את ורגה שמאלה, תראה הוא כבר עמדה שלו, איך הוא לא נותן לו את הימין. סוף שעון, ורגה לוקח את השלשה, זה בחוץ. הפועל תל אביב חייבת לקרוא את זה בן ערב. ג'יימס יאנג, קח זריקה ראשונה, יאנג לשלשה, זה בחוץ. ורגה שוב, כל מנרס. ורגס, איך נציב לך, חזק מדי. סל רודף סל, היתרון הולך מקבוצה לקבוצה, ועכשיו זיהה את ההסתפחות שם של גינת בצבע ועזר לו. סבן, שוב מגיע לקרס סל. אתה זוכר מה דיברנו? אתה זוכר? צבע, מסתובב בקטנה ומניח. 11 הפרש תל אביב. סוסה, גם זה הולך החוצה. את השבע. אז אנחנו ממש מתכתבים עם העניין הזה עכשיו, מכל כך הרבה זוויות. עכשיו פעמיים. במרכז האזורי, עם הידיים הארוכות שלו, עם הניתור. מקני לשלוש! לא טוב. חזרת כדור, זה הקצב שמשיכים לרחובה. שולמן. יופי, שולמן, עם הגוף. משאיר מאחוריו. בן משה, עד עכשיו משחק לא רק בכלל שלו. ברנדווין. הולך אל הקו. יופי של כדור ללבי! איזה יופי. תמיר בלט. וחזר. בראון. חפש להחזיר את ירושלים ליתרון, ג'ייקוב, ולא ככה. חיפש את העבירה. סוף סוף שלושה להפועל תל אביב. נכון? נכון. בלט רוצה להחזיר. הגזים קצת עם המרחק האדומים במשחק הזה. מחוץ לבקבוק. זה 4.5 דקות. תומפסון, נותנים לו מטר. זה קשה להולכת ימינה, ראינו את זה מהזווית שבעים. איזה כדור לוויליאמס. שתי זכות.
שניות. מדר איתו. 3, 2, 1. שעון 6.50, 41.36 להפועל, ווילביקין לוקח את זה עד הטבעת ומחתי הנטר מדרד לסל, 43.38 6.17, ווילביקין עכשיו להתקפה מדר מצא לטוב שלוש כדור, הנרי שומר עליו מחליק שם פה והנרי יסיים את זה בשתי נקוח עוברת ים הדר, חצי מרחק, עמית אבו קצר מדי, ים על... למשגב, 6 שניות לזרוק, מדר עליו, 4 שניות, 3 שניות, משגב שוב, הזריקה הזאת מזכירה לי משהו. עובר בזמן את המחצית המגרש, עם ההטייה ועם הנקודות, יופי של מהלך של זיו בן צבי. את הכדור הזה לקרטר, וזה לדויל. 10 שניות להתקפה, דויל הולך על שלשה, בחוץ, ריבאונד. שבע לזרוק, מדר כמעט חוטף לכדור, חצי. יפתח זיו עכשיו. הולך שמאלה, כמו שהוא אוהב, לא יכול לזרוק. מוציא מסירה קשה. תראו איך המדר לוחץ אותו, קצת רחוק מדי מהסל, אנדרוס מנצל את זה כדי לחלוף על פניו של מדר. ולהחטיא את הניסיון הראשון. של אחד ספרתי בעוד 4 שניות, 3 שניות, 2 שניות, משגב, צריך לזרוק, צריך לזרוק, צועקים לו שוט! מחליטות, זהו משגב. ים מדר קרוב אליו, חזה אל חזה. משגב בכל זאת מתעקש, בכל זאת מריד את השלשה. זאת כבר קשה, אמרנו שהוא כבר... אז אין עבירה, יש נקודות. בינתיים יוגב אוחיון מחזיק את הקרסון. הרבה אופציות התקפיות, הריס. אין שלווה במשחק של חולון, אני ממש מרגיש שהיא מלחיצה. ברטימור מרגיש בנוח מאוד מאז שעלה לפרקט. שלווין מק לוקח את ים מדר לסיבוב ומוציא ממנו עבירה. קורא לטילמן לחסימה, משתמש בה, מחזיר לטילמן, הוא פנוי. לובין אומר לו, תסתכל על הסל. מה עושה דוברת? 6 שניות, תקוע בפינה, אבל כן מגיע לתוך הצבע, מטעה פעם פעמיים את מדר, עוד זריקה לא מספיק טובה. הוא דואג! תהיה רגוע. המילטון הולך לסל, המילטון יגלגל את הכל. לימונד, 6 שניות ראשון הזריקות. לימונד ייקח את השלשה ויחתי. 10 שניות ראשון הזריקות, וורקמן לא האיש ייקח את הזריקות, ננסה לקחת את דווקא לטבעת, וורקמן פעם שנייה, הפעם זה בחוץ, ויליאן סגנתית, נותן את לבעל הבית, ווטרס, מנער מעליו את ים מדר בחוץ, ו...
וילבקין. הפועל ביתרון 3. וילבקין לוקח את זה ומחטיא רון כדור הזה. כמעט פעמיים עשה עבירת חצי, אבל השופטים הולכים עם הכמעט. זיוון, מדר מגיע. את שניהם לא מעט דקות. מעשה כל הרבע הזה, לונג. לא מוצא את הזווית הנכונה, הם עלו פה תקוע. נותן את זה לכל שוב. מול סטו דאגלס, עושה עליו את הסיבוב. And open Madar misses the shot. And you can see the troubles Maccabi are having. Maybe was banking on some help, but there's not many people who can help today. And now he loses the ball again, trying to bring it up. Just unbelievable, the mental so far. Especially after many things that have happened in the first two games. מה שאומר שאם הפועל הייתה קולעת גם משלוש, הפער היה פה דו-ספרתי, 43-38. 17, וילבקין עכשיו להתקפה. הוא חטף, מאדר מצא לטוב, שלוש. הכדור, הנרי שומר עליו. מחליט שם פה. והנרי יסיים את זה בשתי נקודות. ריבון של גפני. גפני נתקע שם במדר, ומדר מנצח. אשדוד. והנה עוד איבוד כדור של נהריה, מזמן לא היה לנו. הנרי. שישה. קושוק כמעט חוטף לו. בסופו של דבר דייביס בא לעזור וזה מגיע למדר. טובה. עוד מחצי מרחק, בלי פחד. אוי וואו וואו וואו. מול זנה, תקוע שם, סירה דווקא לים מדר, שיהלך לבד, ים מדר.